28 במרס, יום המעשים הטובים לילדים. עמותת חינוך לפסגות, המפעילה מרכזי מצוינות ברחבי הארץ, קוראת לכל הילדים להשתתף. היי, אני גיא. ואני נאוראי ממרכז חינוך לפסגות בקרמיאל. וביום המעשים הטובים לילדים, חבריי ואני נתנדב למען אנשים המתמודדים עם מוגבלות נפשית. אנחנו מזמינים אתכם להראות למבוגרים שבדיוק כמותם גם אנחנו הילדים יכולים לעשות מעשים טובים. ואנחנו ב-102 FM רדיו תל אביב נציין את היום הטוב הזה ביום שידורי מיוחד, יום המעשים הטובים לילדים, ב-28 במרס, כי גם ילדים יכולים.